ירדן, שירי, אריאל וכפיר ביבס נחטפו ב-7 באוקטובר באכזריות. 134 חטופות וחטופים שעדיין מוחזקים על ידי חמאס בתנאים קשים ללא תנאים הומניטריים בסיסיים. כוחותינו איתרו בזמן האחרון ממצלמת רחוב בחאן יונס, תיעוד ובו ניתן לזהות את שירי, אריאל וכפיר ביום החטיפה, בהגיעם לחאן יונס. מהתיעוד ומהמודיעין שאספנו עולה כי שירי נחטפה עם אריאל בן הארבע וכפיר בן התשעה חודשים בסמוך לשעה עשר בבוקר על ידי מחבלים בטרקטורון ומשם הם הועברו לטנדר אחר שלקח אותם לחלקו המזרחי של מרחב חאן יונס למוצב של ארגון טרור המכונה קטאב מוג'הדין. בתמונה ניתן לראות את שירי, הילדים, מגיעים, מלווים בכשבעה מחבלים ולהם מתווספים שמונת המחבלים שכבר נמצאים במוצב. בצילום שכוחותינו תפסו בשטח ניתן לראות כיצד מספר מחבלים חמושים מכריחים את שירי להתעטף בבד גדול ובכך מנסים להסתיר את החטופים. ראשו הקטן והג'ינג'י של אריאל מבצבץ מבעד לבד. אבל את כפיר לא ניתן לראות. אנחנו מעריכים שהוא מחובר במנסה לגופה של שירי כפי שראינו בסרטון החטיפה המזעזע. שירי והילדים עטופים בבת גדול, הולכים במרחב וסביבם חמושים. ולאחר זמן מה הם מוכנסים לרכב נוסף ונלקחים למקום אחר. ירדן ביבס, אב המשפחה, נחטף על ידי חמאס והופרד ממשפחתו. הוא יצא מביתם בניר עוז ראשון עם משמע אזעקות במחשבה שכך הוא יוכל להגן עליהם ולהציל אותם. ירדן מוחזק על ידי חמאס. בסרטון שחמאס הפיץ נראה מצבו הקשה של ירדן שבו הוא דואג מאוד למשפחתו. מהמידע שעומד לרשותנו אנחנו חוששים ודואגים מאוד למצבם ושלומם של שירי והילדים ועושים כל מאמץ להשיג עוד מידע על גורלם ולא ננוח ולא נשקוט עד שנחזיר אותם הביתה. נציגי צה"ל הציגו את הסרטונים למשפחת ביבס ועדכנו אותם במידע שעולה מהם. שוחחתי עם המשפחה לפני שעליתי לדבר. אני ממש ממש מבקש לכבד את רצון המשפחה ואת הפרטיות שלה בשעות הקרובות ולתת להם לדבר כשהם יבחרו לדבר. אנחנו ממשיכים להיות בקשר כל העת עם משפחות החטופים ומעדכנים אותם בכל מידע מהימן שעומד לרשותנו. חלפו 136 ימים מהיום הנורא בו נחטפו מביתם ילדים, נשים, גברים וקשישים, חלקם חולים. חמאס חטף חסרי ישע. תינוקות וילדים שלא יכלו לדבר או להגן על עצמם. כל חטופה וחטוף הם עולם ומלואו. צה"ל וכוחות הביטחון כולם פועלים כל העת וימשיכו לפעול בכל המאמצים להחזיר את החטופים הביתה